ביום בו עלה לאוויר הוא שינה את פני הטלוויזיה בישראל. צעירים בכל רחבי הארץ צפו בו מדי יום, שעה שעה, וגדלו על ברכיו. הוא הצמיח את הכוכבים הגדולים במדינה והפך לבייביסיטר הלאומי. אם אתם אנשים צעירים, ודאי גדלתם על ערוץ הילדים. אני הייתי רואה את ערוץ הילדים, אבל בעיקר בגלל יעל בר זוהר. כשהסתכלתי על המנחים, היה לי חלום כזה, באמת להיות מנחה בערוץ הילדים. הכוכבים הגדולים והבולטים של עולם הבידור הישראלי עברו בערוץ. שי אביבי, עודד מנשה, מיכל ינאי, טל ברמן, יעל הבקסיס, עינת ארליך, דנה דבורין, יעל בר זוהר, סנדי בר ואפרת רייטן. אם אני אקח עכשיו את עינת טייב, חבר לזה את יהודה סעדו ואת עסקת ומויאל, ועדיין לא הגעתי לרגליים של מיכל.